בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעת הדשמאי, אנחנו בשיעור תורה נוסף של מלחמת עמלק. מלחמת עמלק זה אומר המלחמה שתהיה עד בועת הגאולה, עד בועת המשיח, שעמלק יבוא וילחם עם עם ישראל, ילחם עם אלוקי ישראל, וגם במלחמת גוג ומגוג. ככה אומר יונתן בן עוזיאל בספר במדבר, פרק כ"ד, פסוקים י"ז עד כ', שהוא יהיה מאלו שיבואו להילחם במלחמת גוג ומגוג על השם ועל משיחו. אז אומר כאן רבי אלחנן וסרמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, במאמר שלו אומר, אני מעשי למלך. ידוע שבמלחמה כל צד צריך לדע איה נמצא מקור כוחו של הצד שכנגדו, אולי יוכל להחלישו שם. אסטרטגיה, איך נלחמים? כשאתה אומר מלחמה, לפני שאתה יוצא למלחמה, אתה צריך להכיר את הכוח של האויב. דע את האויב. אם אתה לא יודע את האויב, אז יש סיכוי שאתה תשקיע לא בכיוון. אם אתה לא יודע איפה המחסנים של הנשק, אם אתה לא יודע את הדרך של האסטרטגיה שלו, העברת המסרים שלו, איך הוא יוצר קשר עם הפקודים בשטח. אז ידוע שבמלחמה כל צד צריך לדע איה נמצא מקור כוחו של הצד שכנגדו. אחרי הידיעה, אולי יוכל להחלישו שם. וגם אנחנו צריכים לדע במה כוחו של עמלק גדול, ובאיזה אופן אפשר להחלישו. עמלק הרי הוא אבי אבות התומה. הוא אבי אבות האויבים, הוא אבי אבות שכבר מנסה לחסל מי יעקב אבינו, שזה היה אליפז, שממנו יצא עמלק. כל הזמן שעם ישראל היו במדבר, אחרי זה בארץ ישראל, בעד הגלות האחרונה. מה הכוח שלו גדול? ואחרי שנדע מה הכוח שלו גדול, נחפש את האסטרטגיה ואת הדרך להחליש אותו. ובאיזה אופן אפשר להחלישו. ודבר זה גילתה לנו התורה בהכתוב. וילחם עם ישראל ברפידים. כתוב על עמלק. עם ישראל מגיעים מארץ מצרים, יוצאים מארץ מצרים, ביד חזקה, בזרוע נטויה, בשפטים, באותות, במופתים. שמעו ממרגזון, חיל אחז יושבי פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אילי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי קנן, טיפול עליהם ממטה ופחד. בקיצור, כולם מפחדים. אבל, אומר הפסוק, בפרשת בשלח, שמות פרק י' ז' פסוק ח', ויבוא המלאק, וילחם עם ישראל ברפידים. המלחמה של המלאק, שהייתה ברפידים, זה שם מקום. רפידים. וזה מה שמובא למשל במחילתא. שמה, במחילתא דרבי ישמעאל בשלח, מסכתא דעמלק, פרשה א', אמר רבי חנינא, דבר זה שאלתי את רבי אלעזר במטיבתא רבה, בישיבה הגדולה. רפידים מהו? אמר לי כמשמעו. בפשטות, שזה שם מקום. אחרים אומרים, אין רפידים אלא רפיון ידיים, לפי שרפו ישראל מדברי תורה, לכך בא שונא עליהם, לפי שאין השונא בא, אלא על רפיון ידיים מן התורה. אומר לך, תדע לך, אם יש מלחמה, אם יש חורבן, זה בגלל שיש רפיון ידיים. יש רפיון? מתורה נגמר, השם ירחם. יש רפיון, אז מגיע האויב, אין מה לעשות, מגיע האויב. מה זה האויב? זה העמלק. והוא מביא פסוק בדברי הימים ב', פרק י"ב, פסוק א', והיא כאחין מלכות רחבעם, וכחזקתו עזב את תורת השם וכל ישראל עמו. מה היה עונשו?
ויהי בשנה החמישית למלך רחובעם, עלה שישק מלך מצרים, ויקח את הצרות בית השם. עזבת את התורה, עזבת את עם ישראל, את תורת ישראל לעם ישראל, מיד שולחים אליך מחבלים. שולחים אליך אסונות. שולחים אל האדם צרות. פשוט. זה מה שאומר כאן הרב, ילחם עם ישראל ברפידים, ופרשו רבותינו זכרונם לברכה, שנרמז לנו בזה מפני מה היה כוח בעמלק. להילחם עם ישראל. שרפו ידיהן מדברי תורה. רפו, הרפיון הזה, זה בעצם, זה לא אומר שלא לומדים. לומדים, אבל ברפיון. ככה, חלשים כאלו. אתה יודע מה, בוא, כן, טוב, נפתח ספר, נעשה טובה. חז"ל אומרים, במסכת ברכות, בדף סמך ג' עמוד א', אמר רב תבי, אמר רבי יאשיה, כל המרפא עצמו מדברי תורה, אין בו כוח לעמוד ביום צרה. השם ירחם, אדם שמרפא את עצמו, עומד ברפיון ידיים, לא כמו שבה צריך לבוא וללמוד תורה עם הכוחות. רפיון, חולשה. מחליש את עצמו. אין בו כוח לעמוד ביום צר. הרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה. אחד האברכים שלו בכולל, חלה במחלה. כל האברכים החליטו לבוא ולהתחזק, ללמוד תורה, תענית דיבור, קדושה, צניעות. לא עזר כלום, האברך נפטר. כשחזרו מהלוויה, הרב יגן אומר, עושים שיעור. עכשיו קברו את החבר. שיעור. מה השיעור? פתח להם את דברי הגמרא בברכות. סמך ג' עמוד א' שאמרנו. ואמר להם, זו הסיבה שהתפילות שלנו לא התקבלו בשמיים. ביקשנו, התחננו, למדנו. אבל היה כתרוג. כל המתרפא, כל המרפא עצמו מדברי תורה, אין בו כוח לעמוד ביום צרה. מה להם הרב יגן עכשיו? שהיה כאן שעת צרה בכולל, יום צרה בכולל, לא הצלחנו. בגלל שהיה כתרוג מהימים עברו, שם ירחם. הדברים קשים, הדברים כואבים. כי עסק של התורה, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגי יומם ולילה. זה אנשים אוהבים לשמוע. תורה חיינו, אבל כל הפורש מן התורה כפורש מן החיים, זה קצת קשה. מה שהגמרא אומרת בחגיגה דף י"ב, כל הפוסק מדברי תורה ועוסק בדברי שיחה, מאכילים אותו גחלי רתמים, זה קשה לשמוע. ולכן אומר שסיבת כוחו ויזוזו של עמלק הוא ברפיוננו בלימוד התורה. ואם כן, כל מה שמתגבר אצלנו הרפיון בדברי תורה, מתגבר כוחו של עמלק. ולהיפוך, אם נתחזק בלימוד תורה, יחלש כוחו של עמלק. עמלק, שליחי השטן, כל האויבים, כל אלה שרוצים להשמיד ולא ייזכר שם ישראל עוד. לכן תמיד ששואלים אותי, אם אתה בעד גיוס חרדים לצבא, אני עונה תשובה פשוטה. אני בעד גיוס חילונים לישיבות. למה? כי זה מה שצריך כדי לבוא ולעצור את מלחמת עמלק הבאה. שבמלחמה שלהם הם אומרים, ולא ייזכר שם ישראל עוד. למחוק זרע ישראל. ואם כן, עלינו להתאמץ בכל עוז להפיץ לימוד התורה. ללמוד לעצמו ולגדל בניו לתלמוד תורה ולהחזיק ביד אחרים הלומדים. וזהו חיצי מוות לעמלק. הרבה פעמים מן השמיים נותנים לאדם איזו זכות לבוא ולהחזיק לומדי תורה, לעשות פעילות. אבל מה? השטן מקטרג. השטן אומר, רגע, רגע, רגע. הבן אדם הזה יש לו עבירות, כמו כל בן אדם. למה הוא יזכה בדבר הכי גדול? למה הוא יזכה בעצם להילחם בי, אומר השטן, להילחם בעמלק עצמו ולעצור מלחמה בצפון, בדרום, במרכז? למה? מה עושה השטן? השטן מגיע אחרי המעשה, אחרי שכבר החלטת לעשות, הוא יוציא לך את כל הנשמה. יוציא לך את המיץ,
והרבה פעמים שתהיה גם בדרגה של תוהה על הראשונות, השם ירחם. ולמה הוא עושה את זה? כי השטן הוא אף פעם לא מוכן להרים ידיים. אם הוא הפסיד את העסקה, הוא יגרום גם לך להפסיד אותה. מה אכפת לך שאני מרוויח? אתה הפסדת, נכון? שלום, תן לי להרוויח. תפסיד כמו גדול. לא, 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 לא. והוא יעשה כל דבר להוציא את הנשמה, כדי שאתה לא תהנה מהעסקה, כדי שתתחרט מהעסקה, כדי שתגיד פעם הבאה אני לא רוצה לעשות. ואז מה יהיה? יהיה פחות תורה, יהיה יותר עמלק, יותר הרוגים, יותר מחלות, יותר אסונות, יותר צרות. זה חיצה מוות לעמלק, ואנחנו מאמינים באמונה שלמה, שככל שמרבים יותר תורה, יותר תורה בעולם, יותר תורה בכל סיטואציה, לא משנה איך, ש"ס ביום אחד, בבלי וירושלמי ביום אחד, משניות יום אחד, תהילים, תורה, שיעורי תורה, כמה שיותר זה חיצה מוות לעמלק. מה הבעיה הקשה? שאנשים לא רואים את זה. אתה אומר לו, אתה יודע למה לא נפתחה מלחמה בצפון? כי ארגון בעזרת השם עשה יום לימוד בצפון, בבלי, ירושלמי, משניות, ועוד עשרות ספרי תהילים, בכמה שעות ביום אחד. אתה יודע שזה עצר את המלחמה? אומר לך, עזוב, תקשיב, לי יש אסטרטגיה אחרת. הם מפחדים בצפון. ויש לנו איזו אסטרטגיה שהם יפתחו, אז אנחנו נמחוק את לבנון, ועל ידי שנמחוק את לבנון, אז יהיה לחץ ציבורי, אוניברסלי, כנגד החיזבאללה, ולא עוזרים להם מאיראן, בקיצור אתה מבלבל את המוח יותר מדי. זה מה שאומר כאן הרב. ואף שהדבר הזה אינו מורגש לעיני בשר, אבל הלא אין לנו חושים להשיג בם דברים רוחניים, ומדעת עצמנו לא נדע בזה מאומה. אומר, אם אתה רוצה לבוא ולראות, אני רוצה לבוא ולראות, איך על ידי זה שעשיתי. קמפיין של לימוד של סיום השס, אני רוצה לראות שאני הצלתי אנשים ממוות. אני רוצה לראות בעיניים שלי שעכשיו בזכות זה לא יקרה עוד פעם השביעי לעשירי. אני רוצה לראות. אני רוצה לראות איך שהמחבלים מגיעים ואין להם רשות לגעת באף יהודיה. אני רוצה לראות. אומר הרב, אתה לא יכול לראות. אין לנו עיניים רוחניות. ואף שהדבר הזה אינו מורגש לעיני בשר, אבל הלא אין לנו חושים להשיג בם דברים רוחניים ומדעת עצמנו לא נדע בזה מאומה. אומר, מהמוח שלך אתה לא באמת יודע. זולתי המקובל בידינו מרבותינו זיכרונם לברכה בתורה שבעל פה. ומה חזל אומרים? תדע לך, הסיבה שמתגבר כוחו של עמלק, הסיבה שיכול לבוא ולהניש את עם ישראל, לבוא ולהגיע ולהילחם עם ישראל ברפידים, זה בגלל שרפו ידיהם מתורה. וכל אדם מישראל הלומד תורה ומחזיקה, מחליש במידה ידועה כוחו של עמלק, ויש לו איזה חלק במצוות מחיית עמלק. הוא אומר כאן דבר נורא, נורא למתבונן. הקדוש ברוך הוא הרי מצווה אותנו, מחור תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. ציווי, מחור תמחה את זכר עמלק, מחייה אחרי מחייה, לא תשכח. לא רק שתזכור, גם לא תשכח. תעשה לך מעשים כל פעם שלא תשכח. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. איך מוכים את עמלק? איך מוכים? אפשר לבוא ולמחות את עמלק? בפועל. לצאת למלחמה. צא וילחם. בעמלק. אבל היום, האומות נכנסו כבר אחד בשני. בסנחרי ובילל את הכל. בלבל את הכל. אז יש שומרים גרמניה, יש שומרים שזה מפוזר, יש שומרים... אבל בפועל, איך אתה יודע אם זה עמלק או לא עמלק? מה אתה עושה? כדי באמת לבוא ולקיים מצוות מחיית עמלק? אומר הרב, תדע לך, התורה שאתה לומד, ריבוי התורה שאתה לומד, זה בעצם מה שגורם למחיית העמלק האמיתי. אתה רוצה לבוא ולמחות את עמלק? תשב עכשיו, תחשוב איך אתה גורם כמה שיותר תורה בעולם. אין על ידי הלימוד שלך, אין על ידי זיכוי הרבים, אין על ידי הפעולה הזאת, ועכשיו אתה מקיים מצווה אדירה ונדירה.
מחו תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים לא תשכח. וככל שהאדם עושה יותר ויותר ויותר ויותר, כך הוא מקיים יותר מלחמה של המלאק. עכשיו, מכל המצוות בתורה, השטן הכי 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 מתגרה בלימוד התורה. למה? כי הגמרא אומר בקידושין דף למד עמוד ב', סוכה נ"ב עמוד א', אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש, עם אבן הוא נימוח, עם ברזל הוא מתפוצץ. זה דבר שגורם לשטן לאבד. מצוות אחרות בסדר, הוא בולע את זה, כמו שאומרים, בולע את הצפרדע. אבל למה? כי זה בדיוק הנקודה. כל תורה, מה היא עושה? גורמת להוריד עוד חתיכת קליפת של המלאק. עוד קליפה של המלאק. ומה יהיה ברגע שלא יהיה המלאק? גאולת ישראל. אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחק שמו של המלאק. ברגע שנמחה שמו, והיה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, והיה השם למלך על כל הארץ. מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? השם של הקדוש ברוך הוא חסר. יש שם אחד מלשון אחדות, מאוחד. כי יד על כסייה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. במקום כיסא כתוב כס, חסר האות א'. יא, חסר וו קי משם השם. יחד יוצא א' וו ה'. מה זה א' וו ה'? איבה. איבה, בשפה העברית פירושו זה רוצה, רצה. זה מה שאומר דוד המלך בתהילים פרק קוף למד ב' פסוק י' ג', כי בחר אדוני בציון איבה למושב לו. מה זה איבה? הקדוש ברוך הוא מתאווה ורוצה. את מה רוצה? שימחה שמו של המלאק. זה האלף של כס, יא, כיסא, ויא, חסר ואבקי, איבה למושב לו. זה חסר. הקדוש ברוך הוא בוחר בציון איבה למושב לו. וזה הנקודה, וזה בדיוק העניין שאומר כאן הרב. כל אדם שלומד תורה או מחזיקה, מחליש במידה ידועה כוחו של המלאק. ויש לו איזה חלק במצוות מחיית המלאק. ובאמת, הרבה אנשים, הייתי קורא לזה או תמימים או לא יודעים. אם למשל מישהו היה בא ועושה לך רע כל כך, כמו שאתה עושה עכשיו ליצר הרע, האם היית מוחא לו כפיים? או, תודה רבה. לא. מצער אותך. הוא הורס לך את הנשמה של הנשמה שלך. גם האדם הכי גדול, מקסימום, לא היה בעצם משיב חורפות דבר, אבל לא היה מחייך לזה. צריך לבוא ולהיות מלאך השם צבקות. קל וחומר לא השטן. שטן, נקמן. אין מה לעשות, לפעמים יש לו רשות. לא תמיד, אבל לפעמים יש לו רשות. ולכן הרבה פעמים אחרי שבן אדם זוכה לבוא ולעשות דבר גדול שכזה, לא מבין. למה יש הפרעות? לא מבין. למה יש אכזבות? לא מבין למה יש שיגעון. לא מבין למה יש כפרת עוונות. פשוט. אתה הלכת על המלחמה הגדולה ביותר. המלחמה לבוא ולקיים מחו תמחה את זכר המלאק. שזה בעצם היסוד, על ידי זה להחליש את הכל. את כל כוחות התאומה. וזה הדבר הפשוט, ואומר כאן הרב, אין אלו דברי דרוש. הוא אומר, אני לא מדבר איתך דרשות עכשיו, כי צריכים אנו להאמין בפירושו הרבותינו זיכרונם לברכה למקראות. שהם דברים כהווייתם ממש, כמו שכתב הרמב"ן בפירוש החומש, כי כן דרך הכתובים לפרש ולרמוז. זאת אומרת, שכתוב ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים, זה לא הכוונה ש... אתה יודע מה, אין לי מה לדבר בדרשה בין מנחה לערבית, אז יאללה, אני אגיד, אתה יודע מה, רפידים זה הכוונה, רפו ידיהם מתורה. לא, הוא אומר, הכתוב מתכוון לדבר הזה. אז כשאדם מגיע לקודש הקודשים, שזה התורה בעצמה, ומגביר את התורה בצורה המקסימלית ביותר, בוודאי, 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 שהיצר הרע יפריע. וכאן, אני רוצה לבוא ולומר חידוש מבהיל, מבהיל, שאני ראיתי את זה, נבהלתי. על הכוח של השטן, מה הוא יעשה כדי שלא יהיה אנשים שלומדים תורה בתורה ולא יוכלו לבוא ולהילחם בו.
בזמן מלכות דוד ושאול, בשמואל א' פרק כ"א, פסוק ח', מסופר על איש אחד, ושם איש מעבדי שאול ביום ההוא נעצר לפני אדוני, ושמו דואג האדומי, אביר הרועים אשר לשאול. שם מדובר, מגיע דוד המלך, בורח משאול שרוצה לבוא ולהרוג אותו, אל נוביר הכהנים. בנוביר הכהנים הוא מגיע, לאחי מלך הכהן, ודוד היה שם מסוכן. מצב מסוכן, ברעב, ביקש לאכול, אמר לו, יש רק את לחם הפנים. נותנים לו לאכול כי הוא מסוכן, והיה שם אחד שהוא מעבדי שאול. מעבדי שאול. ואותו עבד של שאול, דואג האדומי, אביר הרועים. היה גדול, היה חשוב, אומרים המפרשים, הוא היה אב בדין, גדול הדור. דואג האדומי. שראה את זה, הלך והלשין לשאול. שנוב עיר הכהנים מרדה בו. למה? כי דוד המלך נרדף על ידי שאול, הוא מבוקש למלך, והם באו ועזרו לו. שאול הוציא גזר דין מוות לכל תושבי נוב עיר הכהנים. כהנים גדולים, ילדים, גברים, נשים וטף. לכל העיר. אבנר בנר, שהיה שר הצבא, ושאר המפקדים, אף אחד לא רצה לבוא ולבצע את הפסק. לא רוצים, מה אתה... וכמה שניסה אחימלך הכהן לבוא ולומר למלך, הרי הוא חתן המלך דוד, לא ידעתי. שום דבר לא קיבלו. אז המלך גוזר עליהם מוות, בפועל אף אחד לא מבצע. זה מה שמובא בשמואל א' פרק כ"ב פסוק י"ז. ויאמר המלך לרצים הניצבים עליו, סובו ועמיתו כהני השם, כי גם ידם עם דוד, וכי ידעו כי בורח הוא, ולא גילו אוזני, ולא אהבו עבדי המלך לשלוח את ידם לפגוע בכהני השם. מרדו במלכות. ויאמר המלך לדואג, סוב אתה ופגע בכהנים, ויסוב דואג האדומי, ויפגעו בכהנים, וימת ביום ההוא, 85 איש נושא אפוד בד. 85 כהנים הוא רצח. ומה אחר כך? ואת נוביר הכהנים יקל לפי חרב, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, ושור וחמור ושה לפי חרב. זה, זה, זה לא מובן, לא מובן, מה קרה פה? מאב בדין נהפך לרוצח המונים. איך? איך יכול להיות? רוצח תינוקות? איך יכול להיות? מה קרה לדבר הזה? אומרים המפרשים, דואג הרשיע כל כך הרבה עד שעשה בכהנים את הציווי שצריך לעשות לעמלק. מחר תמחה את זכר העמלק מתחת השמיים לא תשכח? למי עושה דואג? לצדיקים שבצדיקים. לא מובן, לא מובן. אז חז"ל בגמרא באים ואומרים, במסכת סנהדרין קופה עמוד ב', אין תורתו של דואג אלא מן השפה ולחוץ, הוא היה מספר לשון הרע וכו וכו, אבל לא מובן, לא מובן עדיין, איך יכול להיות אב בדין רוצח, אב בדין בא ועושה את הזוועה הזאת? זה לא מובן, לא מובן במוח. מן השמיים האירו את עיניי, ממש לפני כמה ימים,
זכיתי לראות המדרש תנחומה על הפרשת שבוע, פרשת כי תצא. אומר המדרש תנחומה, וזה חידוש, להגיד מיליון דולר זה בושה. זה חידוש מבהיל, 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 אבל מראה לנו מה זה המלאק. אומר המדרש, מדרש תנחומה, פרשת כי תצא, סימן י' א', שדרך אגב, בפרשת כי תצא יש את הציווי על מלחמת המלאק. ויומר, כי יד על כסיה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כי יד על כסיה, מלחמה להשם בעמלק. תנה, בשם רבי אליי, שבועה נשבע הקדוש ברוך הוא, בכיסא הכבוד שלו, ואמר, ימיני ימיני, כסאי כסאי, אם יבואו גויים להיות גרים מכל אומות העולם, אני מקבלן. וזרעו של המלאק איני מקבלו לעולם. שהוא עומד למחיה, כוונה למחות אותו, למחיית שמו מתחת השמיים לעולם. אף דוד עשה כן, שלא קיבל גר מהמלאק, שנאמר, כשבא הנער, הגיע איזה נער לבשר לדוד, ואמר לו, אנוכי מוטטתי את משיח השם. הרי במלחמה שיצא שאול, הוא גסס, והגיע איזה נער, ואמר לדוד המלך, אני הרגתי את משיח השם, תשמח. ויאמר דוד אל הנער המגיד, אי מזה אתה, אתה בא לגלות לי שהרגו את שאול. הוא חשב שהוא ישמח, כי שאול בעצם היה הרודף שלו. ויאמר בן איש גר המלאקי האנוכי. אמר לו, אני בן של המלאקי. אבל לא בן של המלאקי רגיל, בן של גר המלאקי. אמר רבי יצחק, בנו של דואג האדומי היה. שמעת? דואג האדומי היה המלאקי. הבן שלו בא לבשר לשאול ששאול מת, ודוד כעס והרג אותו, את אותו מבשר. ויאמר לדוד, איך לא ירית לשלוח ידך לשחט את משיח השם? ויקרא דוד לאחד מהנערים ויאמר, גש פגע בו ויקהו וימות. פיך ענה בך למור אנוכי מוטטתי את משיח השם. והשאלה הפשוטה, הרי בא בן אדם ואומר, רצחתי מישהו, לא מענישים אותו. בא דוד ואומר, תהרגו אותו, למה? כי הוא המלאקי. אבל הוא בן של גר, לא מקבלים גרים מהמלאק. אבא שלו, שכנראה עשו טעות וכן קיבלו אותו, ולמד תורה והצליח והצליח, אבל כל התורה הזאת הייתה תורה של השטן, תורה של הסתרא אחרא. ואז הוא הוציא פסק הלכה, אבא שלו, שמה שצריך לעשות לעמלקים, נעשה לצדיקים. שמעת? מה שהיה צריך לעשות, לא! כמה השטן מתעתע, אביר הרועים אשר לשאול, אב בדין, פוסק, פסק הלכה, צריך להרוג את כל הכהנים, את כל הצדיקים, מנער ועד זקן, מעולל ועד יונק, תינוקות קטנים, צדיקים, תאורים, רוצח אותם. מאיפה האכזריות הזאת? זה המלאק. הדבר נורא, הדבר מזעזע. מה יכול לעשות המלאקי אחד, צדיק, כביכול צדיק. מה זה כביכול צדיק? הוא היה כאילו בעצם, כאילו גדול הזור. הוא לומד תורה, אבל התורה שלו הכל היא מהחיצונים. וכל מה שהשטן נתן לו ללמוד תורה, כדי לבוא ולהגיע לדרגה כזאת, שהוא יהיה אב בדין, ויפסוק להלכה, ויבוא ויכשיל את כל קהל הדת ישראל בחורבן הנורא, והגדול הזה, של הריגת כל נוביר הכהנים, שדרך אגב, גם אחר כך, דוד המלך נענש על זה. גם אחר כך.
בסיטואציה אחרת. כמה הדבר הזה נורא, כמה הדבר הזה כואב, שלא באים ומקבלים את מה שחז"ל באים ואומרים, לא מקבלים גרים מעמלק. אנחנו היום לא יודעים מי זה עמלק, לא יודעים. אבל לפעמים יש מגיעה איזה משפחה רוצה להתגייר. אתה מנסה לגייר אותם, מנסה. לא הולך. מן השמיים מעכבים. לפעמים הם אפילו משיבים רעה תחת טובה. צערים את אלו שעזנו להם. זה מזכיר את הנטייה האכזרית של המלאק, שלא ידעו איך לבוא ולהתנהל עם עם ישראל. ולכן, לא צריך להילחם עם שמיים. אין מצווה לבוא ולגייר כאלו שבעצם עושים רע ליהודים. צריך להודות לקדוש ברוך הוא על הדבר הזה גם, שהקדוש ברוך הוא יודע איך לבוא ולנהל את החיים של האדם. ועל זה אומר דוד המלך, אותך השם כי ענפת בי. כשהאדם יעלה לשמיים, הוא יראה את כל הפשלות שלו, הוא יודה לאלוקים על הפשלות, ועל החסרונות, ועל הבעיות, ועל כל המצב התקוע, כי הוא יבין שזה היה לו הרבה יותר טוב, הרבה יותר מועיל, הרבה יותר עוזר. מאשר כל מצב נחמד אחר. רק אנחנו, כמו שאומר הרב, לא רואים בעיני בשר. לא רואים את הכוח הרוחני. אתה לא רואה. אתה רואה, עכשיו מציקים לי. עכשיו מפריע לי. עכשיו הכל תקוע. אבל אתה לא מבין מה אתה עושה עם הדבר הזה. ולכן, ברוך השם, שאנחנו, יש לנו דברי רבותינו, וכמו שאומר הרב, מקבלים את תורתם ואת את ראייתם הרוחנית בצורה אבסולוטית מוחלטת. אין לנו ספק בזה. וכשאדם יודע את הדבר הזה, כשאדם מבין את הדבר הזה, הוא יודע. כשאתה יוצא למלחמה על עמלק, צא וילחם בעמלק מחר, על ידי זה שאתה מרבה תורה, על ידי זה שאתה בעצם תומך בלומדי תורה, עוד שיעורי תורה, עוד זיכוי הרבים, עוד עמל התורה. עמל התורה. אפשר לבוא ולשמוע שיעור, זה נחמד, אבל עמל התורה. לשבת כמה שעות בעמל, ביגע, כמו כל המבצעים של ארגון בעזרת השם, שעושים... מימי לימוד, שזה לשבת, 5-6 שעות רצוף, לשבת וללמוד בעמל, ביגיעה, אי אפשר לבוא ולהגיד, עכשיו אדוני אני צריך ללכת לשירותים, עכשיו אני צריך סיגריה, עכשיו אני צריך, אין זמן, אתה צריך לסיים את המספר דפים שלך כדי לבוא ולסיים אותם את השס ביום, יחד עם כל הקבוצה. זה נקרא עמל התורה, שעמל התורה הזה הוא עוצר ושובר את הקליפת עמלק. ולכן ברוך השם, שלא נתננו טרף לשיניהם, שזכינו לבוא ולהכיר בכוח ששובר את עמלק, ובעזרת השם גם לבוא ולהשתמש בו, ולזכות לגאולת ישראל ברחמים. אמן כן יהי רצון. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיוט תורה לאדירה, אמן ואמן.